נגד המוות עמדה די במרכז שירתם, ואני חושב על שני ידידיי שכבר לא איתנו, דוד אבידן ויונה וולך. אצלם המומנט הזה מאוד בלט, אני חושב שעודד קרנלי הוא ממשיך ראוי למסורת הזו, באמת, כמו שהיו, יש הרבה אנשים גם בשירה שהמסורת שלהם היא אחרת, יותר ככה לא קשורה עם מדעי הטבע, לא עם איומים ביולוגיים. למשל נתן זך זכור לי, תמיד השקיף באירוניה, ממש באירוניה רבה על אבידן, כשאבידן אמר שהוא חושב שמשורר שירה צריכה לפרוץ אלה על מוות. עוד אספר לכם שידידי אבידן ואני, עוד מימי בית ספר תיכון שהכרנו, היינו חסידי דמיון מדעי. בדמיון מדעי הרי הנושא הזה הוא מאוד מרכזי, אמנם הוא לא שירה, ופה הוזכר עניין העכברים שהרוויחו את חייהם. יש סיפור מדהים של אדם בשם ג'רלד קרש, שמספר על איזה מעבדה שיש בה עכברים, והמדען טוען, מראה על איזה עכבר, הוא אומר, זה הישות, היצור החשוב ביותר ביקום. מסתכלים עליו, אומרים, זה סתם עכבר. אז הוא אומר, כן, אבל העכבר הזה כבר חי פי עשרה מהעכבר הרגיל. הוא לא מראה שהוא רוצה בכלל למות. אנחנו צריכים לבדוק איך זה קרה, איזה גנים, איזה תרכבות כימיות. מצד שני, יש הגישה הטבעית. הגישה הטבעית במרכאות שאומרת, מה נעשה אם חיינו יהיו ארוכים כל כך, נשתעמם. אבל אני רוצה להגיד לכם שאני הפעם לא משתעמם. ואם היה לי זמן בלתי מוגבל, הייתי עוסק אפילו 10 שנים בפתיחת גרינפלד בשחמט. שבשביל להשתלט עליה צריך המון זמן. היום, אני הייתי פעם במחרת שחמט של מועדון לסקר. היום, כדי להיות, להצליח בזה, צריך 6 שעות ליום להתאמן. כמו באיזה סרט על אקדוחן, שטען, זה פסטס גן אליי, אני מוכרח 6 שעות ליום להתאמן, כי מי יבוא לחפש אותי הטובים ביותר? אין זמן כזה, ולא חושב שהיינו משתעממים. אני גם דוחה לגמרי את הגישה הטבעית במרכאות. חיים, מוות, זה טבעי, אי אפשר להפריד זה מזה. אמרתי כאן באיזו שיחה פרטית, שלמען האמת, כאשר יפרצו איזו פריצה משמעותית בתחום ביולוגי, שהיא כל כך מפגר אחרי אלקטרוניקה, אילו הביולוגיה בשלושת העשורים האחרונים התפתחה בקצב מהיר של אלקטרוניקה, כבר היינו חיים 500 שנה לפחות. ביולוגיה מתקדמת גם כמו במאבק בסרטן ועוד, ממש עקב בצד אגודל, התקדמויות אבל קטנות. באלקטרוניקה, כולכם יודעים איזה זינוק היה במדיה האלקטרונית. לכן אני, בכל מקרה, אני לא מקבל את התפיסה הטבעית במרכאות, שמה אפשר לעשות, חיים, מוות, זה הכל חלק של אותו עניין, לא. תהיה איזו פריצה ביולוגית, זה עניין של די טריוויאלי, של תאים וחלבונים, ולא נפתור את השאלות הפילוסופיות ודתיות הגדולות, מי אנחנו, מה זה כל היקום, אבל נחיה הרבה מאוד. אמנם יש סכנה, ופה אספר לכם עוד סיפור של דמיון מדעי, שאם לא יאיים עלינו מוות, הזדקנות, מוות ביולוגי, נהיה אולי נורא פחדנים, מבחינת תאונות או קרבות. כי מי ירצה לסכן חיי נצח שלו באיזו תאונה טיפשית על אופנוע, או עוד בקרב? אז יש סיפור נפלא של אחד מגדולי ז'אנר הזה, שמדבר שאם יש כבר על מוות ביולוגי, אז אנשים, זה כמו שדוד אבידן אמר באיזה שיר, רצו להכין לעצמם גופות כפילים לאחסון, שאם יקרה משהו לגוף א', כל התודעה תעבור לגוף ב'. כי אחרת, באמת יש כאן שאלה של פחדנות כוללת. טוב, זה אמרתי מהצד הזה. עכשיו רציתי רק להוסיף דבר קצר, שבעצם יש מחאה סוציאלית והיא מוצדקת, ויש גם מחאה קיומית, עקרונית, נגיד אקזיסטנציאלית. האמת, שגדולי המשוררים הקומוניסטיים, שזה בעיניי, אני חושב שאני צודק, מייקובסקי וברכט, הם דווקא חיברו מחאה סוציאלית עם מה שמחאה קיומית. לכן אני אקרא, רציתי לקרוא יותר שירים של אבידן ושל עודד, אני לא יודע אם להם זה כבר יחדיב, אבל לכל פנים, יש שיר של מייקובסקי, שהוא מתאר זה ושנקרא על זה, בתרגום נפלא של אלכסנדר פן. זה תרגום הטוב ביותר של מייקובסקי בכל השפות שאני מכיר, גם לעומת שפות סלאביה. ושיר על זה, הוא מתאר סדנה לבני על מוות.
ומשהו, זה מין קומונה, קומוניזם אידיאלי, גם צדק סוציאלי מופלא, מה שלא כל כך קרה בברית המועצות, וגם סדנה לבני אלמבו. ואז הוא אומר, כשהוא רואה בעיניו, הוא אומר ככה, לו גם הדין, ואני מקווה שזה נקלט, אני יודע, זה עברית פנית, מייקובסקאי, לו גם הדין גמר ציפיות תסגנה, זאת עיניי בבוהר על דמדום תהזנה. עד אשר נדמה לך, רק לחרוז הזה סינקץ ולחרי פלאות של המוות בין טיפה תתפרץ. ועוד המשך קצר, אני אשאלה זוהי או אחרת, כי הראינה עד פרטי הפרק. כליל אוויר בנוי, כאבן בתוך אבן, נפצרה מלהתפורר, ובלתי רכבת, מזוהררת, בדורות סוגבת, הסדנה להחייאת בני מוות. זה אם כן האוונגרד שהוא גם אוונגרד קיומי, אקזיסטנציאלי וגם אוונגרד סוציאלי, וזוהי מסורת שמאבידן ועד עודד כרמלי ככה נמשכת, וזו אחת המסורות החשובות, בניגוד למסורות ליריות שקטות יותר. תראו, גם אלתרמן אומר, נפלאים נפלאים הם חיינו המלאים מחשבות על מיתים. אבל הוא לא חשב, ואפילו שהוא מדבר על אני כמת, ובכל זאת אין לו אותה גיחה האוונגרדית, בואו נגיד המייקובסקאית, אבידנית וכו'. על זה אפשר להגיד עוד הרבה מאוד דברים, אבל הזמן קצר, אתם מכירים את הפתגם הלטיני. ארס לונגה ויטה פרביס. אומנות ארוכה, חיים קצרים, מקווה שגם הויטה תהיה לונגה. תהיה ארוכה, חיים יהיו ארוכים.